אז צהריים טובים, נעמוד אני חץ בלינוקס כבר יום יומיים, משהו כזה. מי שרוצה לראות את המצגת עצמה, לעבור עליה קדימה ואחורה, יכול להיות הלינק פה. ליצור קשר דברים כאלה. בעיקרון התחום שלי זה פשוט לינוקס, לוקליזציה וכל מי שקשור לסופטוור דיפיינד סטורג'. עכשיו, התחום שהיום אנחנו נדבר עליו זה פייל סיסטם שיש. די בקצרה, בגלל שהכמות הזמן שיש היא די קצרה. ומה קורה מבחינת Software Defined Storage ודברים כאלה. בטל מקודם דיברה על התחום של NFV ודברים כאלה, זה משלים, זה אפשר לקרוא את זה ככה. אלה המערכות, אלה בעצם הפייל סיסטמס שיש לנו בלינוקס. הפרעתי אותם לסינגל סרבר, כלומר שמשהו שאתה מתקין ועליו אתה מתקין את האפליקציות שלך ודברים כאלה. או אם אתה הולך לקלאסטר או סקייל אאוט, אלה המודולים, בסקייל אאוט יש הרבה יותר, לא נכנס אליהם כרגע. עכשיו מבחינת הזמן לצערי, אני צריך לקפוץ על רובם. בהזדמנות אני אשמח לפרסם איזו מצגת שמסבירה קצת יותר על הפייל סיסטם למיניהם. עכשיו, כן, זה אחד המריבות הכי גדולות, יש לנו XFS שרדת עם רדת 7, סנטוס 7, עברה את זה בדיפולט, ויש לנו XT4 שזה רוב ה-distribution, למעט OpenSUSE, זה שעברו ל-BTRFS, זה מה שמשתמשים. הרבה מאוד מריבות והרבה מאוד בנצ'מרקים ודברים כאלה אומרים XT4 הרבה יותר טוב, וחלק אחר אומר ש-XFS הרבה יותר טוב. אני יכול לומר לכם באמת, don't believe the hype, כי אני ראיתי מערכות של סתם דוגמה, מערכת שיש לה איזה דירקטורי ובתוכו יש משהו סמוט 250 אלף קבצים. למה? שאלה טובה. ואמרו ש-XFS יהיה מאוד איטי והוא לא עובד טוב וזה יכול לעשות צרות. ו-XFS לקח לו 30 שניות להראות ב-LS-L ו-XT4 לקח לו 4.5 דקות. אז לא כל כך להאמין. וזה בדיוק אחד הנקודות שצריך להשוות. אם אתם לוקחים איזה מערכת, עדיף שתרימו איזה שני VM'ים או שני שרתים פיזיים, תלוי במערכות שלכם. וזה מאוד תלוי אם אתם עובדים על דיסקים פיזיים, לוקחים איזה LAN, לוקחים משהו, אם אתם עובדים עם RAID. כל הדברים האלה מאוד משפיעים על הדברים האלה. במיוחד שעכשיו נכנס ברדת 7, סנטוס 7 וכל הדברים האלה, נכנס ביקש, ילבים קש, שמשנים הרבה דברים יחסית מבחינת ביצועים. כמו שאמרתי, פאבליש בשמרק, אם אתם מכירים, יש אתר שנקרא פורוניקס. הוא אפשר לומר שהוא מחליף את לינוקס ניוז, מה שהיה פעם, והוא מפרסם הרבה בנצ'מרקים על גרפיקה, על דיסקים ודברים כאלה. הוא פרסם XFS, XT4, F2FS, כל מיני פייל סיסטם, את הבנצ'מרקים שלה. אחר כך בסוף הוא פשוט אמר, זה בוצע על דיסק אחד. אז אל תיקחו את הדברים ככה. אז כמו שאמרתי, עדיף לנסות. BTRFS, בעצם הדור הבא שלנו, המון פיצ'רס שבעצם אם אתם מסתכלים על קופסאות EMC, NetApp, כל הדברים האלה, יש. רוב הפונקציות פה, אני פשוט מתמלא המקום, יש המון פונקציות, לפחות עוד שתי דפים של הדברים האלה שמבחינת פיצ'רס, שבאמת לקחו את זה בהתחלה אורקל, היום יותר פייסבוק, קצת רדת, קצת דברים כאלה, תקנו אותי אם אני טועה. והם בעצם מפתחים בעצם את המערכת שבעצם היא תחליף גם את ה-XFS, גם את ה-XT4, היא בעצם תהיה בעצם סקייל מהלפטופ ועד הסרברים שלך, היא תיתן את הדברים. OpenSUSE הם הדיסטריביושן הראשון שבעצם בדיפולט, כשאתה מתקין מערכת, הוא מתקין לך את ה-BTRFS, ההתקנה הדיפולטית היא 10 ווליומס. וככה הם אוהבים להשתולל. אבל BTRFS is one tiny problem. והבעיה הכי פשוטה, לא סטייבל. ולצערי אני שומע מכל מיני מקומות של, אבל הוא טוב.
אתה הדבר האחרון שהיית רוצה זה לפתוח איזה אוהל בדאטה סנטר, בשביל לשבת שם, בשביל שלא קרה איזה קרנל פאניק, ואחר כך אתה צריך לעשות לך את ה-FSCK בשביל לקוות שהוא יצליח בדברים כאלה. דרך אגב, אני ראיתי איזו תקלה או שתיים שקשורים ל-J-Body. משום מה, כשאתה דוחף, אם יש כרטיס שנקרא רקע, אתה דוחף איזה שישה J-Body ומכניס את זה ל-BTRFS, ואתה מתחיל לזרוק עליו עומס, פתאום פאניק. ובקיצור, BTRFS זה טוב, אם אתם רוצים להרים איזה לאב או משהו כזה, ואין לכם בעיה לסבול איזה דאונטיים קטן או איזה ריבוט או משהו כזה, או אם אתם משדרגים קרנלים, אתם בעצמכם משדרגים קרנלים ודברים כאלה, BTRFS אותו. ZFS. עכשיו אני יודע, חצי מהקהילה פה רוצה לזרוק על האבנים על זה, חצי לא, אבל ZFS, אחד ההמצאות הכי טובות שהיה על פייל סיסטמס. עכשיו, מבחינת אנג'ינירינג, כל הכבוד לסן. 2005 התחילו לשבת על הדברים האלה, עוד הרבה לפני שמישהו ממש חשב. כולם אמרו שהם משוגעים, 128 ביט פייל סיסטם, מי צריך דבר כזה? אבל היום, כשחברות קונות פטה בייטים ודברים כאלה, אז פתאום אומרים שיש משהו. Stupid management, סליחה שאני אומר את זה, אבל ג'ונתן שוורץ, מי שהיה מנכ"ל של סן, הוא כבר התראיין כמה פעמים והוא אמר שאחת הטעויות הכי גדולות שלו שהוא לא עשה את זה לפס כ-GPL. כי אם הוא היה עושה את זה לפס כ-GPL, רוב השרתים שאתם מריצים, הם מריצים את זה לפס היום. ואורקל, עם חוכמתה ענקית, החליטה שלמה לא לקחת את זה לפס ולעשות אותו GPL? בואו נתחיל מחדש. ונעשה את BTRFS, שיש לו בעצם חצי מהכוח של זה לפס. זה מה שקורה עם כל מיני הנהלות והחלטות. הם התחילו ב-BTRFS לפני שהם קלות סאן. הם התחילו ב-BTRFS לפני שהם קלות סאן. כן, אבל העניין, כמו שהם יכלו, גם אפל לקחה ועשתה לייסנס של ZFS. בסוף הם זרקו את זה אומנם, אבל הם לקחו, זה היה אפשרי. וגם זה היה אוכל להיות חיקוי של ZFS. אוקיי, אז ZFS Features, קראתי את זה פשוט. אם יש לך איזה סטורג' גדול, 90% מהפונקשנס שיש לסטורג' שלך, יש לזה לפס. מבחינת יש לך את ה-end-to-end checksum, ככה שכל ה-raid holes למיניהם ודברים כאלה נפטרים לך. LVM, אתה לא צריך יותר לזה, אם אתה דוחף איזה J-Bod, אתה לא צריך עכשיו להתחיל, בוא נראה סלאש הום, ניתן לו איזה שתי טרה ודברים. בעיקרון ברגע שאתה מכניס לך דיסקים, יש לך פול, כולם מקבלים את זה. אתה צריך להכניס לך קאשינג, קנית לך במבצע איזה 10 SSD פשוטים ודברים כאלה, אתה לא חייב דווקא אינטרפרייז בשביל קאש, ואחד שזה רייד 0. מכניס אותם, נותן את השם, אומרים, זה קאש, זהו. חצי דקה עבודה. ואתה לא צריך דאונטיים בדברים כאלה. יש לך כאן רייד Z, למה כי סן לא ממש אהבו את הרעיון של להסתמך על הרייד הסטנדרטי הזה שלהם, את הרייד Z משלהם. סנאפשוטים, בלינוקס רגיל יש לך ב-LVM סנאפשוט בדברים כאלה, הבעיה שזה ווליום. והרבה מכירים אתה רוצה דירקטורי. אני רוצה רק את המסמך האחרון, את הדברים האלה. אז הסנאפשוט שלו לדעתי הוא גם יותר טוב, הוא גם יכול לעשות סנאפשוט למקום אחר שהוא לא ZFS. אתה עושה את זה דרך, אתה פשוט מעביר את הסנאפשוט ב-FSSH ומקבל את זה. קלאונינג יש לך שם, אתה יכול פשוט לעשות סנאפשוט ולהתחיל מיד לעבוד עליו. יש לנו כאן 4K, 128K ועוד כמה דברים מבחינת בלוקים, אם אתם מוצאים האיסקזי וכל מיני דברים חוצה, לונים למיניהם בשביל הכיף. יש לו את זה, כמובן שאתם יכולים להוציא לכם כסין פרוויז'ן את זה, עם פרמטר של מינוס V, בעניין. קומפרשנס, אני חושב ממש זה כל כך אקטואלי עם היום המחיר הזול של הסטורג' כמובן מבחינת דיסקים ודברים כאלה, אבל מי שרוצה. אתה מפעיל קומפרשן כדי לחסוך בעיה. סליחה? קומפרשן כדי לחסוך ב-IO, וזה נפס. לפעמים, הכוונה זה תלוי, הכוונה אם זה מקומית או משהו כזה, אין לך הרבה מה. אלא אם אתה הולך לעבוד על סוליד סטייט, שאז ה-CPU שלך הופך להיות צפה מקומית. סליחה? אלא אם אתה הולך לעבוד על SSD, שאז ה-CPU שלך הופך להיות צפה מקומית. כן. דיסקים אחד, אם אתה רוצה להפעיל תמיכה, להפעיל תחיסה, זה גם המלצה. בעיקרון אני חושב שיש לו איזו תמיכה קלה, הכוונה, בדפולט. אני לא זוכר בדיוק. אתה רוצה סקראבינג אנד ריסילברינג, זה אחד הדברים שממש
עוזרים לך לפני שאתה מגיע למצב שאופה דיסק כתב את זה בצורה דפוקה, דברים כאלה, עזר לי לא פעם ופעמיים. קופי אנד רייט, הכוונה מבחינת ברגע שהוא כותב לך, הוא כותב ולפני שהוא עושה שטויות. טרים, אחד הדברים, הטרים ספורט שיש לו הוא טרים שהוא מחוץ לקרנל. כלומר, זה שיש לי בלאקליסט או דברים כאלה שהחליטו שסמסונג SSD ה-850 פרו, שזה בעצם הוא המלך, אם אפשר לקרוא לזה, בביתי. מישהו בקרנל החליט שזה רעיון טוב להעיף אותו, למרות שמישהו שם לא מבין משהו, אז התמיכה כאן היא קיימת. קאשינג, כמו שאמרתי, שזה בעצם, בזה לפי זה הדבר הכי מצחיק, שזה הדבר הכי קל בהשוואה אם אתה מראים קאשינג מול B-Cash או LVM קאש, אתה צריך להגדיר קאש ומטה קאש ואלה ואיך הדברים. פה אתה בסך הכל מכניס, אתה אומר לו מה שם הכונן, את ה-UUD שלו, זה קאש, נגמר העניין. אם אתם רוצים, יש לכם את הדף וויקי, יש עוד הרימה של... עכשיו, כמו שאמרתי, זה בעצם, זה המערכת, ZFS היא בעצם הפייל סיסטם היחידי היום שהוא מה שנקרא לאינטרפרייז, שיש בו את הכל. עכשיו, BTRFS, שהוא הכי קרוב, לצערי, עדיין לא סטייבל. ZFS יכול לראות לכם בכל קרנל, מ-2.6 עד 4.1. אני בבית הרמתי על 4.1, וזה עובד. מבחינת ספורט, זה אחד השינויים הגדולים, ZFS על לינוקס, או מה שנקרא זול בקיצור. אם לינוקס תומך בזה, ZFS תומך בזה. וזה אחד היתרונות של, אולי כאן זה קצת יעצבן אנשים, אבל זה אחד היתרונות של לינוקס על סולאריס, שציוד מבחינת חומרה, דברים כאלה, NVMe, או דוגמה, הדבר החדש שיצא לפני שבוע, שנקרא פורט, שנקרא U2, שהשם שלו הקודם, אולי מכירים את זה, SFF8639, לינוקס יש בו תמיכה, סולאריס, חולמים על זה. בדבר כזה, אז אם יש את זה בלינוקס, ZFS רץ עליו מאוד יפה. זה אחד הדברים ב-ZFS, זה שיש לך אינטגרציה מעולה בין NFS, CIFS, ICE-CASI, אתה פשוט יכול להגדיר, ZFS, share, שם של ה-share, פרמטרים, טובות IP, דוגמה ב-NFS ודברים כאלה, ואתה מגדיר לך את הדברים, ואתה לא צריך ללכת ל-ETC Exports עם NFS או SMB.com בסמבה ודברים כאלה. אין לך צורך, זה בפנים. ככה גם הרבה יותר קל מבחינה סקריפטית. אתה מוסיף J-Body, אתה מוסיף דיסקים, דברים, אין דאונטיים, אין לך צורך. גם למיגרציה של לונים. גם למיגרציה של לונים. נכון. יתרון מאוד גדול, כל המטה-דאטה אצלו. נכון, לא צריך יותר. אין לך צורך בכרטיסי רייד עם בטריה ואלה ואחד דברים וקאשינג ואימא שלו ואבא שלו. ברגע שיש לך כרטיס רייד, תעביר אותו למצב אבל לפס חום. הכי פשוט, זה לפס ידיעת לשאר. אם אתה מעוניין, איך קוראים לו להכניס SSD ודברים כאלה, אתה פשוט אומר לו פשוט עד, מה אתה רוצה להוסיף? שלום אל ישראל. זה אחד הדברים שיכול להצבן חלק, יכול לשמח חלק. אין לך צורך בעניין עצמו של להתחיל לחפש ולשנות קבצי קונפיגורציה. במקרים מסוימים יש לך מה שנקרא איזה מודול קום שאתה יכול להכניס שם כל מיני פרמטרים, אבל בדרך כלל זה נדיר בדברים כאלה. הוא יודע להשתמש לך בזיכרון, בעיקרון בדיפולט, הוא משתמש לך בחצי מהרם שיש לך במחשב, והוא משתמש ב-SSD קאשינג, יש לו בעצם פורמולה כזאת שהיא קצת מזכירה כאילו most recent used של הדאטה שלך, ככה שאם אתה משתמש הרבה בקבצים מסוימים, זורק אותם פשוט לתוך ה-SSD קאש, תוך כדי שהוא מעדכן אם צריך כמובן. חוסך כסף והמון, אני ראיתי את זה בכל מיני חברות באירופה, שחסכו לעצמם הרימו כל מיני מערכות VOD, חלק מהם הרימו את זה ל-ESXi ודברים כאלה. סנאפשוטים שזה יכול לעזור מאוד למשתמשי לינוקס, במיוחד הוא משתמשי Windows, במקום שהמשתמש בא לצורך. אז בעיקרון, בווינדוס המשתמש הביתי יכול, איך קוראים לו, יכול
לשחזר לעצמו קובץ, אם הלך לו. כן, זה אחד הדברים במגבלות, אפשר לקרוא לזה מגבלות, שסונות. הרי הלייסנס הוא CDDL, זה אומר שהוא לא GPL, אז הוא לא יכול להיכנס לתוך הקרנל. הקרנל מודול, זה לפס ו-SVL הם עצמאים, ככה שצריך לקמפל אותם ברגע שמכניסים, או משמשים במערכת כמו DKMS או MK Mode. ZFS על לינוקס הוא משתמש בגרסה, יש מה שנקרא ZFS version, וה-ZFS version בדרך כלל הוא 5000. זה יכול קצת בקטע הזה, הוא תואם לכל המערכות יוניקס למיניהם, אבל סולאריס, ברגע שאתה בעצם מתחיל לשמש בסולאריס, ואתה יכול לקחת מערכת כמו ZFS לינוקס ולהביא אותו לסולאריס, אבל אתה לא יכול לחזור אחורה. עכשיו, ZFS בעיקרון מומלץ, אם אתה רוצה להשתמש בו כסרבר עצמאי, לא בדברים אחרים, וזה אחד הדברים שהרבה אנשים טועים בקטע הזה. ZFS לא מתאים לדסקטופ, ZFS לא מתאים ל-workstation. היום, במצב של היום, שיש לך EXT4 ו-XFS, מבחינת בנצ'מרק הם עוקפים אותו. אבל כשזה מדובר על ZFS מבחינת פייל סרבר, מבחינת דברים כאלה, סטורג', הוא עוקף אותם. אין מפה אנחנו עוברים לסף. עכשיו, מכיוון שאין הרבה זמן בקטע הזה, סף בעיקרון נותן לך את הסקייל-אוט, פתרון הסקייל-אוט, שהוא יחסית מאוד טוב. הוא נותן לך בעצם, אתה לוקח בעצם כמה שרתים, זורק עליהם את הדיסקים, ומי שלא מכיר כל כך סקייל-אוט, זה כמו לקחת טרייד, במקום שלשים דיסקים ככה, זה יותר מדובר על שרתים עצמם. התוכן עצמו יושב בכל מיני מקומות, לאו דווקא במובן הזה שלקחתי ג'יגה ומיד תופס 3 ג'יגה, זה משהו תופס כמו 1.6 ג'יגה ודברים כאלה. היתרון שלו, של סף, שהוא נותן תשובות בעצם לכמה חלקים, אם אנחנו מחפשים תכף אני אראה את זה, הוא נותן בעצם פתרונות לכמה דברים. סף הוא פתרון סקייל-אוט, אתה לא יכול להריץ אותו על שרת אחד או דברים כאלה. ואתה צריך לך את הסוף 10 ג'יגה. סף מפותח, קנו את אינקטנק, רדאט, פיתחו אותו, ואחד הבעיות הכי גדולות של סף, ורמז לרדאט ישראל, איפה התמיכה ל-VMware, התמיכה ל-HyperView, דברים כאלה, משרד הביטחון ועוד כמה חברות שרצו להכניס סף, ושמעו שאין VMR, ESXi ואין Hyper-V, אמרו, תודה, לא תודה. זאת לא השאלה האחרונה. סליחה? לא, אתה משתמש ב-VMR. whatever, תשמע, אני מכיר הרבה חברות שבעצם העדיפות להשתמש ב-VMR בגלל שהווירט זה מכה שלו ברס אותם. מעדיף להיות ישיר בקטע הזה. יש עוד הקיצות המדדת או שנגמר? אוקיי, סף בעיקרון מדובר כך, יש לנו בעצם את רדוס, שזה בעצם כאילו כל הברזלים שאנחנו יושבים עליהם. יש פשוט את הדבר הזה, פשוט בגלל שאין זמן, אני לא נכנס לזה הרבה. בוא נאמר שזה הקטע של הברזל עצמו. יש לנו כאן את ליב רדוס, שבעצם נותן לנו, אם יש לנו אפליקציות, אנחנו יכולים דרך הלייברי עצמו, שאתה אומר, בהרבה שפות מקובלות, אנחנו יכולים לגשת בעצם אל הסף. אנחנו יכולים לגשת דרך... אם אנחנו רוצים שירותים של S3 או דברים כאלה, סינדר וכל החבר'ה של OpenStack מכירים, אז אנחנו יכולים להשתמש. RBD, בעצם כל הקטע עצמו של, יש לנו בעצם בלוק דיווייס, שאנחנו יכולים להשתמש, אבל רק בזן, KVM, OpenStack ודברים כאלה. ויש רעיון של SFFS, שהוא מאוד נחמד, שבעצם יהיה לך בעצם פייל סיסטם רגיל, בשלב ניסיוני עוד כבר מגרסה 0.5 ואנחנו ב-0.9 עדיין. אוקיי, ועכשיו השאלה שלנו בעצם אנחנו לאן אתה רוצה לעבור. סקייל אפ, קחת שרת אחד גדול ורידנדנט וכל הדברים, תחוף לדיסקי בכיף, או אם אנחנו רוצים לעבור לסקייל אאוט, שבעצם אנחנו לוקחים ואנחנו גודלים כל הזמן, מוסיפים שרתים ודברים כאלה, וזה בעצם נותן לנו בעצם לגדול הכי הרבה. כל אחד עם ההחלטות שלו בקטע הזה. אז התשובה פה, וזה כבר נגמר, התשובה היא, אם בחינת אתה משתמש בסקייל-אפ ואתה רוצה בעצם להרים לך סטורג' ודברים כאלה ויש לך שרת עם שני ספקים וכל הדברים שבעולם ואתה מחליף אותו J-Body והרבה SSD, Enterprise וכל הדברים האלה, ZFS הוא הפתרון הכי טוב כיום מבחינת הדברים האלה.
כל עוד זה דפס על צריך כשרת, אתה לא מריץ עליו ימים, אתה לא מריץ עליו ולבך הדברים. אם אתה הולך על סקייל אאוט, יש הרבה פתרונות, במיוחד שאתה על HPC ועל דברים כאלה, כל אחד ימליץ לך לבך פתרונות, תנסה את זה. אוקיי? שאלות? תן. לא?